נמצאים במרכז ברסלס, שינו את כל הדברים האלה, שינו את המים פה, אנחנו על הגשר, והנה אשר! קצת קר, יש פה רוח, יש פה רוח, כפי שאתם רואים, קר פה ממש. ויש פה משהו מיוחד מאוד. מה מיוחד? תצלמי את הכרטיס, פה למעלה כתוב 6 יורו, לא רואים הרבה 6 יורו. רגע, בוא נצלם את זה ליד ה... לא, תאמנר. לא צריך, אוקיי. אוקיי, אשר לא רוצה תאמנר. נו, מה? אוקיי. למעלה. אי, ככה. אוקיי, לא. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, השמאלים, אנחנו צריכים, השמאלים אותו דבר. השמאלים שלנו זה... נעל והמטוס. מטוס. נעל! יש! הצלחנו ב-6 יורו. אוקיי, נראה לי השני לא ינצח, אבל יש לנו בית, ו... הכרטיסים פה מנצחים הרבה, אני רואה. בית ו... אוקיי, אבל ניצחנו ב... 6 יורו! כרטיס, עוד כרטיס מנצח, אני... ניצחתי כבר הרבה פעמים ברצף. אני ממש אוהב ברסלס, אם אתם אוהב כרטיסי גירוד, יש פה כרטיסי גירוד מיוחדים. אבל? אבל לא לעשות את זה. לקנות אחד. יאללה, פאשר. לא, אבל תראו, ניצחתי ב-6 יורו. הבאתי להם, איזה יופי. פעם שעברה ניצחתי. קיפים! הפעלתי. קיפים! החזרתי את הכסף!